בשבועות האחרונים עולים לרשת כל מיני סרטונים מצחיקים. ביבי מתחפש לגננת, ביבי מתחפש לבייביסיטר. אני מקבל המון פניות להגיב לו ולצלם גם סרטונים מצחיקים. אבל האמת שהמצב בישראל לא מצחיק. שליש מילדי ישראל מתחת לקו העוני, זה לא מצחיק. זוגות צעירים גרים אצל ההורים כי אי אפשר לקנות פה דירה, זה לא מצחיק. רק לפני כמה חודשים מדינה שלמה ישבה במקלטים, זה באמת לא מצחיק. אז אתה ביבי יכול להמשיך להצטלם בתור ליצן, כי בתור ראש ממשלה נכשלת.